שלום חברים, שלום מניו ג'רזי, קצת קר פה. אז אני עם השלג פה והקפה, ורציתי לדבר על איזה משהו שכל הזמן שואלים והנושא הזה עולה, ורציתי לדבר על אלקטרוליטים ונוטריאנטים שאנחנו מאבדים, שעורכים קיטו. ורק היום קיבלתי 5 שאלות, אז אני רוצה לענות לכולם ביחד ופשוט לשים את זה. אז מה שקורה, שאנחנו מפסיקים לאכול סוכר, הכליות שלנו, בסופו של דבר, בגלל שהתנוגדת אינסולין יורדת, נותנות לנו להוריד מים ולאפשר מטאבוליזם נורמלי של הגוף. כי במצב שאנחנו אוכלים פחמימות, כליות לא יכולות לעשות... כליות לא יכולות להוריד מים ונוטריאנטים, לעשות סייקלינג בצורה יעילה, ואז אנחנו תקועים עם כמות גדולה של מלח בדם, וזה גורם ללחץ דם גבוה לכמה אנשים. עכשיו, ברגע שאנחנו מפסיקים לאכול מתוק, אינסולין יורד בסופו של דבר, ואנחנו מורידים הרבה מים. יחד עם זאת, אנחנו מתחילים להוריד מלחים. והמלחים, שבדרך כלל רואים אותם כמעט כאויב, משהו שאנחנו לא יכולים לחיות בלעדיהם. אז אם יש לנו מספיק ריכוז מלח בדם, ריכוז נטרן, יותר נכון, ואשלגן, אז הדם שלנו זורם בסדר ומביא נוטריאנטים ואנרגיה לכל מקום בגוף, כמו שצריך. ברגע שיש לנו יותר מדי ריכוז, אגב, ריכוז גבוה מדי של נטרן ואשלגן בדם, אז הלחץ דם שלנו עולה. ואז יש לנו בעיה, כי אנחנו יודעים, כי רוב האוכלוסייה יש להם לחץ דם גבוה. וזו אחת הבעיות הממש גדולות של המאה ה-20 ו-21. עכשיו, כשאנחנו מצליחים להוריד את המים ומצליחים להוריד את האינסולין, עכשיו פתאום אנחנו בגירעון של נטרן ואשלגן. ומה קורה? לחץ דם צונח. ושהלחץ דם צונח, הדם שלנו לא יכול להביא את נוטריאנטים ואנרגיה למקום שצריך. ואז מה קורה? אז יש פחות אנרגיה, יש כאבי ראש, אנחנו עייפים, אנחנו סובלים, חלק מהאנשים מקיים, בגלל שהלחץ דם יורד, וגם הנוטריאנטים והאנרגיה לא מגיעה למקום שאנחנו צריכים. אגב, גם מגנזיום הוא חלק מהעניין, מגנזיום אחראי על מערכת העצבים, ואם אנחנו לא מספקים מגנזיום לגוף, אז מה שקורה, יש לנו כאבי שרירים בלילה, אנחנו מתעוררים, משהו מתעוררים בבוקר, הם כאבים, ואז זה עובר, אבל זה ממש ממש לא נעים. ומה שזה אומר, שברגע שאנחנו הולכים ועושים דיאטת דלת פחמימות, אנחנו צריכים לתאסף מלח, כי זה המקור של נטרן, וזה עולה נטרן, מלח, מלח, נטרן, מלח הוא מקור של הנטרן, ואנחנו צריכים לתאסף מלח, כי אין נטרן בצורה נקייה, כן? אוכלים מלח או שותים מלח, ומה שמוסיפים לאוכל זה לא מספיק. השאלה הזאת עולה מלא, אנשים שואלים, אבל אני מוסיף מלא מלח לאוכל, למה זה לא מספיק? זה לא מספיק, כי אנחנו צריכים לפחות 5,000 מיליגרם, 5 גרם של נטרן, לא מלח, נטרן ביום כמינימום, זה הבייסליין, ומשם צריך לעלות. כמה אנשים יכולים להישאר שם, אבל רוב האנשים יצטרכו לעלות את זה. מגיעים אליי מלא מלא לקוחות שסובלים מכאבי ראש, או סובלים מעייפות קרונית, אנחנו פשוט מוסיפים להם, זה מתחיל לעבוד. כן, אבל אנשים נוטים לא להאמין לזה, ואנשים נוטים להתנגד. אני לא אוכל מלח, זה לא בריא, זה מלא לחץ דם, כל החיים שלי אמרו לי לא לאכול מלח, וזה טעות, כי בסופו של דבר, מגיעים לבעיות בריאות, ממש, ממש לא נעימות עם הדבר הזה. אז מה שצריך לעשות, צריך לתאסף מלח, צריך לתאסף מגנזיום, ולגבי אשלגן, אם אוכלים מספיק דגים, אם אוכלים מספיק ירקות ירוקים, אנחנו נהיה בסדר. אבל אם אנחנו עושים דיאטת קטת רגילה ואומרים אין ירקות, אז אנחנו בבעיה, ואז צריך לתאסף גם אשלגן. שזה אגב טעות גדולה. חייבים לאכול ירקות ירוקים, אבל אין צורך ממש לספור את זה, כי אף אחד לא עשה אוברדוז על הירק. אם יש שאלות, אם יש קומנטים, אני אשמח לענות. מקווה שזה עזר למישהו. שיהיה לכם אחלה יום.